אנחנו בבדיקת ניסוי לקולר 6 צול ו4 צול שיותקנו על גבי צינורות PVC. בדיקת ניסוי שריפה, חיבור בעזרת ברגים, דיבל ניילון. קולר 4 צול מחובר על ידי 4 דיבלים דפיקה. השריפה מתחילה להתחמם לאט לאט. חצי דקה, 7.5 דקות מתחילת השריפה, צינור ה-PVC נמס כולו ובוער. לאחר 10 דקות מתחילת השריפה, צינור ה4 צול התעוות ונשרף, הקולר תפוח. צינור 6 צול מפוחם, אבל לאחר 14 דקות מהתחלת השריפה, צינור ה-PVC 6 צול התפרק גם הוא. שני הקולרים תפחו וממלאים את הקדח. אחרי 30 דקות של שריפה, להבה בוערת, שני הקולרים תפחו לחלוטין. לא ניתן להתקרב בגלל החום הגבוה. לאחר שעה מהדלקת הבדיקה, אנחנו במצב קבוע של שריפה. אין שינוי במצב הקולרים. אנחנו 1.5 שעה מהתחלת הניסוי. האש בוערת, קולרים באותו המצב, אין שינוי במצב הקולרים. אנחנו לאחר 1:45 שעה מתחילת הבדיקה. אנחנו באותו מצב, אין שום שינוי מבחינת מיקום הקולרים בתקרה. לאחר 2 120 דקות של ניסוי, אנחנו במצב יציב לחלוטין מבחינת הקולרים. אנחנו נכבה את השריפה בעוד כמה שניות ונתעד את המצב של הברגים ואופן החיבור אל פלטת הבטון. תיעוד לאחר כיבוי הלהבות, 120 דקות של שריפה. הקולרים תפחו, גם ה4 צול, גם ה6 צול תפחו כולם. הברגים מחוברים, הקולרים יציבים.